ניצניה הראשונים של פעילות הנוער העובד והלומד ניטעו בקיני וסניפי תנועות הנוער הציוניות באירופה. יוזמה, אקטיביות, ציונות ושוויון ערך האדם, עקרונות שליוו את הנוער היהודי לפני, תוך כדי ואחרי מלחמת העולם השנייה והשואה, הם נר לרגלי חניכי ומדריכי התנועה גם היום. חלק מהמסע עצמו מתחיל פה, והוא גם לא נגמר במסע. הוא לא נגמר ביום שעשינו את הטקס, ביום שנחתנו בארץ. הוא נגמר אחרי. זה דבר שקשה להצביע איפה הוא מתחיל ואיפה הוא נגמר. אני הרגשתי שאני גם חלק מתוך משהו, שאני חלק מתוך תנועה מסוימת, כמו שהתנועות נוער בגטאות ידעו לשנות את המציאות ולחיות בתוך המוות שהם היו בו, אנחנו גם יכולים לשנות את המציאות שלנו, שהיא לא תמיד טובה ומאירת פנים. והרגשתי שיחד עם כל האנשים האלה שהם סביבי, בכיכר בוורשה, שאנחנו יכולים לעשות את זה ביחד. תנועת הנוער העובד והלומד, הגדולה והמגוונת מבין תנועות הנוער בישראל, מפעילה מאות סניפים וכנים ועשרות אלפי בני נוער יהודים, ערבים ודרוזים, נערים לומדים ועובדים, מן העיר, עיירת הפיתוח, הקיבוץ והמושב, משתתפים בפעילות שבועית, טיולים, מחנות קיץ ומסעות לפולין. המסע לפולין מתחיל מספר חודשים לפני הנסיעה בתהליך הכנה יסודי שנערך בכנים. כדי להפיק את המרב מן המסע, גיבשו מדריכי הנוער העובד והלומד תוכנית הכשרה לקראת המסע. במשך 10 מפגשים עוסקים החניכים בשאלות מורכבות, בנושאי ערך האדם, הכחשת השואה, יחסי ישראל ויהודי הגולה, אנטישמיות, הסיבות לעליות הנאציזם, כוחם של חסידי אומות העולם, המושג מרד והתפתחות תנועות הנוער בגטאות. במהלך תהליך ההכנה זוכים החניכים לפגוש ניצולי שואה כדי לשמוע ממקור ראשון על המקומות אותם הם הולכים לבקר. בנוסף, יסיירו החניכים במוזיאון בית לוחמי הגטאות. דמות מרכזית בפעילות זו הוא המדריך או המדריכה, שלאורך 10 המפגשים לומדים להכיר את החניכים ועוסקים בגיבוש הקבוצה. מדריכים אלו, המאושרים על ידי משרד החינוך במיוחד לפרויקט, ילוו את החניכים לאורך כל המסע, ויספקו בנוסף מסגרת רגשית בה יוכלו החניכים לפרוק את המראות הקשים והתחושות שיעלו במהלך המסע. כל ערב הייתה לנו פעולה שעסקה בדברים שראינו במהלך היום ובדברים שאנחנו הולכים לראות למחרת. זה היה הזדמנות בשבילנו לדבר ביחד ולבטא את הרגשות ואת המחשבות שהצטברו לנו במהלך היום. חלק מתהליך ההדרכה, החניכים בעצמם ישמשו כמדריכים לחבריהם ויעבירו פעולות על נושאים שונים. באיזשהו מקום, המסע הזה, למרות שאתה בא כדי לראות מוות, אתה יוצא עם תחושה של חיים ושל תקווה ושל עשייה. העשייה בשבילי היא בתוך התנועה, אבל באופן כללי של איך יוצרים חיים מתוך כל זה. לאורך המסע מבקרים החניכים בפרקים מההיסטוריה היהודית, דרך הרוב היהודי בעיירה קז'ימיש, אל מחנות ההשמדה, בעקבות יהודי קהילת טיקוצ'ין שהובלו לבורות ההריגה כמה קילומטרים מביתם, בין סמטאות גטו ורשה, בבית היתומים של יאנוש קורצ'אק ובבית הקברות היהודי העתיק. אתה שואב השראה מאנשים מדהימים שאתה לומד עליהם, אתה בכלל עושה מסע של למידה. שכל הזמן קוראים טקסטים וגם חוזרים הביתה עם תאבון לקרוא עוד. למדתי, אני חושבת, ממש פי שתיים ממה שידעתי קודם. וגם הרגשתי תחושות שבחיים לא חשבתי שיבואו אליי. שיאו של המסע הוא מסלול הגבורה, בעוקבים אחר סיפור המרד והעוצמות האדירות שגילו היהודים במאבק. בסיום מסלול הגבורה, מתכנסת כל המשלחת לטקס גדול ומרשים המסכם את המסע.
בתקופות שונות ובתנאים קשים, על קוממיות העם, על קוממיות האדם בישראל ועל קוממיות האדם בכלל. כל המשמעות של המסע הזה התנקזה בסופו של דבר לטקס, למעמד הזה שהיינו כולם ביחד. ונתנו הרגשה שעם כל האנשים שעמדנו אותם בכיכר רפפורט, זה אנשים שאנחנו הולכים לבוא איתם הביתה ולהפוך את העולם שלנו על פיו. היום ביקרנו באושוויץ. יום ארוך, עמוס במראות קשים ובסיפורים אודות פעילותו של המקום, האיום ביותר שבני האדם יצרו עלי אדמות. ראינו את בלוק 10, שהיה בלוק הניסויים בבני האדם של דוקטור מנגלה. את בלוק 11, ששימש את הנאצים לקיום חקירות אכזריות. הסתובבנו בתוך מכונת השמדה גדולה ומשוכללת. בערב במלון התקיימה שיחה שהעלתה את שאלת הטוב והרע באדם והדילמות המוסריות שאיתן היה על האנשים להתמודד בשואה ולאחריה. זמן שאתה בגטאות, במחנות השמדה, אתה לא בדיוק קולט מה שאתה רואה, אתה רואה את זה מבחינה ויזואלית. אבל אחרי זה שאתה בא לפעולה ומסבירים לך על זה, אתה מרגיש, אתה בעצם מבין, אתה מבין הרבה יותר ממה שאתה רואה ואז אתה הולך לישון. משלחות הנוער העובד והלומד הן מהגדולות שיוצאות לפולין ומצטיינות בהקפדה על כללים חמורים על פי נהלי משרד החינוך. בכל אוטובוס מוצב מאבטח מהיחידה להבטחת משלחות לחול מטעם המדינה. בנוסף, רופאים, חובשים ומגישי עזרה ראשונה, ישראלים, יהיו נגישים לחניכים כל שעות היממה. תנועת הנוער העובד והלומד פיתחה מסורת רבת שנים בארגון מסעות לפולין, המצטיינים בשילוב בין הקפדה על נושאי בטיחות, בריאות וביטחון החניכים, לבין התייחסות עמוקה לתכנים ולחוויות הרגשיות. חניכי הנוער העובד והלומד היוצאים לפולין זוכים לחוויה מעצבת וייחודית, שגורמת להם להיות יותר מודעים לסביבתם ולבחור לנקוט עמדה ולהשפיע על בעיות השעה בחברה הישראלית.